אוחיון הוא זה שיקח את כדור הקרן. ניסיון נגיחה אחד. קפורל עם הרחקה לא טובה, הכדור חוזר עכשיו, זה מסוכן! וזה השער הראשון! דימיטר מקרייב מעלה את ממסמך אשדוד ליתרון 1-0. כבר בדקה החמישית, פתיחה חלומית ליוסי מזרחי ולקבוצה שלו. הרחקה רעה מאוד של הגנת נתניה. ומקרייב רואה שגם אריאס לא ממוקם היטב, מקשיט מעליו, ואשדוד עולה ליתרון מהיר מאוד. קרן, קרן סתמית של אוחיון, קפורלה מסתבך איתה ברחבה, וכשאריאס עסוק בלסמן לכל הקבוצה שלו לצאת החוצה, מקרייב רואה את שהוא לא נמצא על קו השער, מקפיץ את הכדור מעליו, טעות גדולה מאוד של קפורלה, אין לזה תירוצים. נחום ינסה להגיע, מעביר כדור נהדר, מוגרבי, מוגרבי, הנה השוויון! חילוף מנצח, או חילוף משווה, פירס מוגרבי, מקפיץ את הקופסה לשמיים. מכבי נתניה אחת, ממסמך אשדוד אחת. בסוף זה קורה. ולזכותה של נתניה שהמשיכה לעשות את הדברים שהיא עשתה, גם כשזה לא נכנס וגם כשהגענו לדקה ה-80. אחמד סבא עם הפנדל הראשון של נתניה, לקורה ופנימה. ועכשיו מקרייב עם הכדור הראשון של אשדוד, חלש ומדויק. פנדל כרוח. מאור עשור אל הכדור, פנימה, 2-1 נתניה. נבש הרבה שערים מהנקודה הלבנה, עונה אוחיון מול אריאס, הנה בעיטה שלו, אריאס לוקח! דווקא הטוב בבועתי אשדוד עם הכדור הראשון שנעצר כאן היום. אריאס מאמר על הפינה הנכונה. כדור למרכז השער, שוערים לא יכולים לקחת את הכדורים שהם הולכים לפינה. מול מרציאנו, לא לוקח הרצה גדולה מדי, עזרה, אבל בעיטה טובה וגבוה פנימה אל הרשת, 3-1 נתניה. שרור אל הכדור, אריאס לוקח! עוד צעד קטן של נתניה בדרך. הקפטן אורל דגני הולך לכדור שיכול לעלות את נתניה לחצי גמר הגביע. אריאס לקח שני פנדלים, מרציאנו עדיין לא. דגני אל הכדור, נתניה בחצי הגמר! זה נגמר! ויש צדק, חשוב להודות. נתניה הייתה טובה יותר, נתניה ראויה יותר. ואפילו בפנדלים, הצדק יוצא לאור. הקבוצה של ראובן עטר ממשיכה את המסע החלומי של העונה. ובניגוד לכל הציפיות, לא רק שהיא בפלייאוף העליון ועושה עונה פנטסטית, היא גם ממשיכה את המסע הנהדר שלה בגביע. מסע שהתחיל אולי בדרך הכי קשה, רק מול קבוצות ליגת העל. ונתניה מנצחת ומנצחת, לא עוצרת ומגיעה עד לחצי הגמר, ואת כל התשואות מקבל אריאס. גיבור חדש לנתניה, אריאס.